ברשות הציבור הקדוש, חודש טוב, אנחנו זוכים לחזור לכולל, לקביעות שלנו בבית המדרש בהר הבית, להלכה היומית בספר ערוך השולחן העתיד. אז הוא כותב כך בפרק הראשון, סעיף ד' המקדש הזה לבד, שהוא המקום המיוחד לקורבנות, גם הוראות דיני התורה ממנו יוצא. דבלשכת הגזית שהייתה במקדש, ישבו הסנהדרין תמיד, וכל ספק הוראה שנפלה בישראל, הורו ושם להלכה או למעשה כדכתיב, כמו שזה פרשת שבוע, כי יפלא ממך דבר למשפט, בין דם לדם, בין דין לדין, ובין נגע לנגע, דברי ריבות בשעריך, וקמת ועלית אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך בו. והגידו לך את דבר המשפט, לא תעשו מן הדבר שיגידו לך, כן, את דבר המשפט מן המקום ההוא, לא תעשו מן הדבר שיגידו לך ימין ושמאל. כן, אז הרב מבאר שמקום המקדש הוא לא רק מקום עבודת הקורבנות, אלא הוא גם מקום התורה. מקום התורה מהתורה, מדאורייתא הוא מקום התורה, וקמת אל המקום אשר יבחר השם, כלומר, דווקא שם. כן, בעזרת השם, מתקדמים. לשכת הגזית הייתה חצייה בקודש וחצייה בחול. כשנהיה בצפון, זה אומנם יש מחלוקת, אבל פשטות, היה בצפון, איפה שבזאת השם נעלה, בצפון העזרה. כן? כן, יהיה מחלוקת, אז יהיו שתיים אולי. בזאת השם יהיה אחד, זה היה... כן, אז הרב ובר אומר, אוהב תמיד לומר שהוא הסתפק אם מותר לעלות או לא לעלות, אז הוא עלה למקום כדי לשאול, ופה אמרו לו שמותר לעלות. אני לא חושב שאפילו כל כבוד הרבנות הם לא 23. כן. 23 זה גדול במניין. אגב, מבחינת מעכב, כל הר הבית קשר לסנהדרין הגדול. כן. כן, זה לא... שזה צריך להיות בתוך הר הבית. כן. מקום הוא. מקום אשר יבחר השם. סמוך למזבח. מה שאומר שצריך שזה יהיה בתוך הר הבית. כל הר המוריה, לכאורה. זו שאלה, שאלה טובה. לכאורה. אז מחר צריך לעלות 71 איש. היום, אם בקולות תשמעו. אז זה סעיף ד', שזה יסוד מאוד מאוד חשוב. דבר נוסף, וגם סעיפה, וגם הוא מקום מיוחד ליראת שמיים. ובעלות איש ישראל לרגל, או לאכול מעשר שני, או בהבאת ביקורים, או להקים קורבנותיו, היה מתמלא מיראת השם. אולי כל הדברים האלה הם תירוץ בעצם, העיקר שתבוא. תבוא למקום להתמלא ביראת השם כדכתיב באכילת מעשר שני, ואכלת לפני אדוני אליך במקום אשר יבחר וגומר, למען תלמד ליראה את אדוני אלוהיך כל הימים. פרשת הקהל כתיב, הקהל את העם, האנשים והאנשים ואתה וגומר, למען ישמעו ולמען ימדו ויראו את אדוני אלוהיכם ושמעו לעשות את כל דברי התורה הזאת. כן, אז בעצם מקום בית המקדש הוא מקום בעצם של כלל ישראל. תורה של עם ישראל זה פה, יראת שמיים של עם ישראל זה פה, תפילה זה פה.